77. 77 נבחרת לכנסת. כן. זה... שלי. לדחות. אני הפסדתי את הבחירות ב-73. אבל לא התייאשתי. החלטתי, זאת הייתה תאונת דרכים, לתקן את זה בפעם הבאה. ובהתחלת השנה, 77, אני תכננתי מערכת בחירות רצינית. התחלתי בזה שכתבתי חוברת של 100 וכמה סעיפים, תוכנית למדינת ישראל. ואני די מתגאה בחוברת הזאת עד היום. והיא כמו המנשר העברי שעשינו ב-57, 40 שנה הבדל. עשיתי ב-77, חיברתי תוכנית שהיא הרבה מעבר לתוכנית או מצע פוליטי של מפלגה רגילה, תוכנית לשינוי מוחלט של מדינת ישראל על כל תחומי החיים. והדפסנו את זה והתחלנו בתעמולת בחירות והתחלתי להופיע פה ושם. לא היה לנו כסף, והפעם גם לא היה מימון ממשלתי מפני שלא היינו סיעה קיימת. איכשהו גירדתי כסף מהעולם הזה והופעתי במקומות שלא היה צורך בכסף, בתי קפה ומקומות כאלה. ואז נוצרה יוזמה כל הסיעות השלום הקטנות חרדו לגורלם. ובא רעיון, אני חושב שהיוזם היה לובה אליאב, להקים רשימה משותפת של כל ארגוני השלום וכן הלאה. והתחילו דיונים. לובה אליאב, צריכים להזכיר, פרש ממפלגת העבודה. היה מזכיר מפלגת העבודה, רב עם גולדה. אי אפשר היה לא לריב עם גולדה. אם לא נכנעים, כניעה טוטלית. ואותי, העולם הזה כוח חדש, שכחתי להזכיר פה שבין כל השטויות שעשיתי לפני הבחירות שלפני זה, ב-73, ראיתי שקמה סיעת מוקד, שהתחרתה בנו התחרות ישירה על אותו הקהל עם אותם הסיסמאות, חיקוי של הסיסמאות שלנו עם מחיקות, זאת אומרת, דברים לא פופולריים כמו פליטים ודברים כאלה פשוט מחקו. אבל מוקד אחרי 4 שנים בכנסת לא צברה תאוצה. מאיר פעיל היה, נגיד ככה, לא איש מאוד חברותי, מאוד נחמד, מאוד מושך, אבל לא גאון הדור. ואנשי מק"י בתוך שאריות של הקומוניסטים גם כן לא היו מי יודע מה. אז הם גם פחדו שלא יעברו את אחוז החסימה.